אפשר להטעין את המכשיר כשהוא כבוי לגמרי. כאשר דלוק, ולא במצב שינה, נורת הלד ליד כפתור ההפעלה תהבהב באור אדום עד שהמכשיר טעון לגמרי, והאור יהפוך לירוק. מחברים את הקצה הרחב של הכבל למתן האורקם, הנמצא בקצה האחורי של המכשיר, ואת הקצה הצר לפתח ה-USB. כאשר המתן מחובר לחשמל והמכשיר פועל, נשמע... המתן מחובר. הסוללה 100% טעונה. כאשר מנתקים את המכשיר, שומעים... המתן מנותק. הסוללה 100% טעונה. נא לשים לב, אפשר גם להטעין בעזרת המתן הנייד של אורקם. זמן הטעינה הוא בסביבות ה-40 דקות, כאשר הסוללה מרוקנת לגמרי.